ויהי מקץ 2 ימים, ופרעה חולה, והנה עומד על היאור, והנה מן היאור עולות 7 פרות יפות מראה ובריאות בשר, ותראינה בכו, והנה 7 פרות אחרות עולות אחריהן מן היאור, רעות מראה ודקות בשר, ותעמודנה אצל הפרות על שפת היאור, ותאכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר את 7 הפרות יפות המראה והבריות. ויקץ פרעה וישן בחלום שנית, והנה 7 שיבולים עולות בקנה אחד, בריות וטובות, והנה 7 שיבולים דקות ושדופות קדים, צומחות אחריהן, ותבלענה השיבולים הדקות את 7 השיבולים הבריות והמלאות. ויקץ פרעה והנה חלום, ויהי בבוקר ותפעם רוחו, וישלח ויקרא את כל חרטומי מצרים ואת כל חכמיה, ויספר פרעה להם את חלומו, ואין פותר אותם לפרעה. וידבר שר המשקים את פרעה לאמור, את חטאי אני מזכיר היום. פרעה קצף על עבדיו, ויתן אותי במשמר בית שר הטבחים, אותי ואת שר האופים. ונחל מחלום בלילה אחד, אני והוא, איש כפתרון חלומו חלמנו. ושם איתנו נער עברי, עבד לשר הטבחים, ונספר לו, ויפתור לנו את חלומותינו, איש כחלומו פתר. ויהי כאשר פתר לנו, כן היה, אותי השיב על קני, ואותו תלה. וישלח פרעה ויקרא את יוסף, ויריצהו מן הבור, ויגלח ויחלף שמלותיו, ויבוא אל פרעה